שלום לכם, היום אני רוצה לדבר איתכם על כספי ביטוח אל מול צוואה. למי יגיעו כספי הביטוח שלכם לאחר לכתכם? דוד ציין בצוואתו כי כל רכושו כולל כספי ביטוח החיים יועברו לוורדה אשתו הנוכחית, אלא שבפוליסת ביטוח החיים הישנה הוא שכח לעדכן את המוטבת ועדיין הופיע שם נורית גרושתו. למרות כוונתו המפורשת בצוואה, כספי הביטוח עברו לגרושתו, שכן חוקית המוטב בפוליסה גובר על הוראות הצוואה. הצוואה לא שולטת על כל נכס. כספי ביטוח חיים, קרנות פנסיה וקופות גמל עוברים ישירות למוטבים הרשומים בטופס הרישום של הקופה או הפוליסה. יש צורך בבדיקה מדויקת של כל המסמכים הפיננסיים והתאמתם לצוואה. אני, עורכת דין רונית בוטרשווילי שוקרי, עוסקת בדיני צוואות וירושות. משרדי מבצע מיפוי יסודי של כלל נכסיכם, כולל ביטוחים ופנסיות, כדי למנוע את המקרה שקרה למשפחתו של דוד. צרו קשר עוד היום לבדיקת הנכסים ואחזור אליכם בהקדם. המשך יום טוב.